אני שמחה שאחרי שלוש מערכות בחירות סוערות, בסוף הגענו לאיזשהו איחוד, שלא ברור בדיוק לאן הוא ילך, אבל יש בזה משהו מרגיע, שלפחות יש פה איזה ניסיון לאחד כוחות, ומקווה שזה יוביל אותנו למקום טוב. אני מאוד מרוצה מעצם זה שיש עכשיו ממשלה, ואני מאוד מקווה שבאמת כל הבעיות ייפתרו. כי ביבי הוא מושחת, כי ביבי עושה דברים שהם לא מקובלים, הוא חריזמטי, הוא נבון, הוא חכם, הוא הכל טוב ויפה ויש לו קשרים בכל העולם, אבל זה לא מספיק. האזרחים מאוד לא מקבלים את מה שהוא עשה. הופתע אם גנץ יהיה ראש ממשלה. אני הופתע עדיין, כמה שזה נשמע כאילו שזה. אני מעריך שהקוסם מבלפור יכול לשלוף איזה משהו.